טוב, מורי ורבותיי, שלום לכם, שבוע טוב, ערב טוב. כפי שכתבתי אתמול בוואטסאפ, כמה וכמה סוגיות היו על שולחננו במהלך סוף השבוע, מהלך השבת, והסוגיה העיקרית שביניהם, או לא העיקרית, אולי הארוכה שביניהן, הייתה סוגיית דרוסה. שלחתי אתמול את הקטע בעיניי, קטע מאוד מאוד מעניין, מספר שיחת חולין, שמנסה להבין מה, איך חז"ל, או די מובן איך חז"ל תפסו את הנושא הזה של דריסה, אבל מה היחס בין זה לבין המדע הרפואי שאנחנו היום מכירים. חז"ל מדגישים, וזה הקטע האחרון כאן בגמרא בסוף נ"ג עמוד ב', תחילת נ"ד עמוד א', חז"ל מדגישים שעניין דרוסה לא קשור לעניין נקובה. כלומר, גם אם חיה טרף התנפלה על בהמה דקה, בהמה גסה, עוף, זה החילוקים השונים שנלמדו בדף הקודם, גם אם ברור שאין שום נקב, כלומר ברור שלא ניקב אף איבר פנימי, אף על פי כן, אותה בהמה שנטרפה הרי נטרפה, כי שמה כן היא, אני מזכיר עוד פעם את הרמב״ם שכבר דיברנו עליו, שעיקר דיני טרפה זה באמת בעל חיים אחד שהתנפל על בעל אחר, זה דבר שמפורש בתורה, כל השאר זה רק הלכה למשה מסיני. ועל כן, גם אם ברור שאין שום נקב ולא נפגע שום איבר פנימי, עצם הטרפה, הדריסה, היא זו שם הטריפה, ואני קורא שורה אחת, אנחנו אמרנו שנתחיל שורה אחת אחר כך, אני קורא בנ"ד עמוד א', בתחילת העמוד, מהי טעמה? זיהרי מקלה קלי ואזיל. כלומר, שיש זיהרי, זיהרי בתרגום מילולי פשוט זה ארס, ארס אנחנו יודעים שיש חיות ארסיות כמו נחש, אבל לא, כאן מדובר על ארס של בעלי החיים הטורפים, זיהרי מקלה קלי ואזיל. יש מחלוקת כללית בין הראשונים, מה זה אומר מקלה קלי ואזיל, האם זה אומר שהארס בסופו של דבר יגרום לנקב, או הייתי אומר בלשון שלנו, הארס יגרום לאיזשהו נמק שסופו גם לייצר נקב, ואם יהיה נקב הבהמה יטרפה, או שלא קשור לנקב, כמו שהדגשנו. עצם העובדה שהוחדר אליה ארס, זהו מכת מוות. היא לא תצליח להתאושש, היא לא תצליח לחיות את בית חודש מהדבר הזה, ועל כן, כאמור, הדרוסה אכן מוגדרת כטרפה. אז זה חידוש, חידוש מעניין, אבל כך קבעו חכמים, ואם אתם זוכרים, כשהתחלנו את הפרק, דיברנו על הנושא הזה של סמכותם של חז"ל בקביעה מהם טריפות, וגם כאשר מדע הרפואה השתנה, הוא לא השתנה רק ב-1500 או 2000 שנה שעברו מאז חז"ל, אלא כבר מחז"ל ועד הרמב״ם והראשונים כבר השתנה מדע הרפואה, ואף על פי כן קבעו הרמב״ם וקבע הרשב"א באותה תשובה שכבר הזכרנו, שאת דיני הטריפות קבעו חכמים, ואנחנו לא יכולים לשנות או להוסיף עליהם. סוגיה מאוד משמעותית בהקשר הזה, הסוגיה האחרונה שנראה מיד כאן לפני המשנה. אם כן, אנחנו בסוגיית הדריסה והארס שנובע כתוצאה מן הדריסה, ומספר את הגמרא כך, נ"ד עמוד א', ארבע שורות בעמוד. יתיב רבי יצחק בר שמואל בר מרתא כמדר רב נחמן, ויתיב וכאמר. דרוסה שאמרו צריכה בדיקה כנגד בני מאין. כי כאמור, הדריסה מובילה לפגיעה באיבר הפנימי, לא לנקב, אלא לפגיעה, אולי נאמר לזיהום באיבר הפנימי, והגמרא כבר מקודם אמרה שזה דבר שהוא מאוד ניכר לעין, יש איזשהו צבע אדום, איזשהו גוון אדום שמבטא את הדלקת, את הארס שנגרם כתוצאה מן הדריסה, ועל כן קובעת הגמרא שדרוסה זה דבר שאפשר לבדוק. לא כל חיה שנדרסה היא בהכרח טרפה, כי אפשר לבדוק אותה, ואם אתה רואה שכל האיברים הפנימיים אין בהם איזושהי אדמומיות כזאת, סימן שהארס לא חדר. סימן שהפגיעה לא הייתה פגיעה משמעותית, אלא מהי? שאלה את מה לבדוק, איפה לבדוק. ועל זה אומרת הגמרא, דרוסה שאמרו צריכה בדיקה כנגד בני מאיים. כלומר, בני מאיים כאן אין הכוונה למאיים, לדקים מה שנקרא בלשון הגמרא, אלא מה זה בני מאיים? כמו הרבה פעמים. בני מאיים זה האיברים הפנימיים. כלומר, אתה צריך בעצם לבדוק את האיברים הפנימיים אחד אחד, לבדוק שהגוון האדום הזה שנובע כתוצאה מהזיהרי, הדבר הזה באמת לא פגע בה באף אחד מן האיברים הפנימיים. ואם כן, כנגד בני מאיים. אמר לרב נחמן, האלוהים, מורי ברב, מקפה ועד אטמה. כלומר, כאשר אתה אמרת בני מאיים, למה התכוונת? אומר לו, מקפה ועד אטמה. מה זה קפה? קף, באופן פשוט משמע מהקף, ומה זה אטמה? אטמה זה מה שנראה בקטע הבא בגמרא אחרי המשנה. בוקה דאטמה, הכוונה, עצם הירך. למילים אחרות שאתה אומר, מקפה ועד אטמה, למה אתה מתכוון? לכל הגוף, חוץ מהראש. בסדר, לא צריך לבדוק לה את המוח. אבל שוב, תדמיינו פרה, אם אתה אומר מהרגל הקדמית של הפרה עד הרגל האחורית של הפרה, אז בעצם אמרת את הכל. כל זה בני מאי. מורי ברב, מקפה ועד אטמה. שואלת הגמרא, מהי קפה? הנה, אם הקפה דיידה, היינו כנגד בני מאי. אלא אומרת הגמרא, מקפה דמוחה ועד אטמה.
כלומר, אם באמת הייתם אומרים שמדובר על כף היד ועד עצם הירך, הכוונה כל חלל הבטן. אבל זה כבר בני מאיים, כי אמרנו מה זה בני מאיים? בני מאיים זה האיברים הפנימיים. ומה עם המוח? לכן אומרת הגמרא, אין החינמי מכף הדמוחה. במילים אחרות, אם במה עברה דריסה, היא חייבת מה שנקרא היום להבדיל נתיחה שלאחר המוות. שלא נדע מצרות, ונתיחה שלאחר המוות כשעושים נתיחה מלאה, זה באמת ביטור מלא של הגופה מהמוח ועד למטה, מוצאים את כל האיברים הפנימיים, וצריך לבדוק אחד אחד. וזו המשמעות, זה בעצם הנתיחה שלאחר המוות מכף הדמוחה, כלומר מהמוח ועד עצם הירך, את כל האיברים של הבהמה, את כולם צריך לבדוק. אלא מכף הדמוחה עד אטמר. עכשיו מספר את הגמרא סיפור מדהים, שאם היינו לומדים מבוא לתורה שבעל פה, היה אפשר רק את הסיפור הזה ללמוד הרבה זמן, אבל לא מעיקר דיני טרפה. כיסניק רב חייא בר יוסף, כאשר עלה רב חייא בר יוסף מבבל לארץ ישראל, אשכחינו לרבי יוחנן ורש לקיש דיית וכאמרי, דרוסה שאמרו, צריכה בדיקה כנגד בני מאיים. כי כך הייתה המימרה, צריך לבדוק את האיברים הפנימיים, אבל הסברנו מקודם למה הכוונה. אמר להו, האלוהים מורה ברב מקפה ועד אטמה. ושוב הדגשנו שקפה הכוונה קפה דמוחה, דהיינו מהראש ועד לעצם הירך. בסדר? אז אם כן, רבי יוחנן ורש לקיש לומדים אלו טרפות, ולומדים שצריך לבדוק בני מאיים, ואז בא חכם בבלי שמוסר להם בשמו של רב, שצריך באמת לבדוק מקפה ועד אטמה. ועכשיו דבר מדהים. אמר לי ריש לקיש, מנו רב ומנו רב ולא ידען עלי. הוא תופס ריש לקיש את רבי יוחנן ואומר, תשמע, זה לא פעם ראשונה, באים פה כל מיני חבר'ה, וכולם כל הזמן אומרים הלכות בשם רב. מי זה? מי זה רב? אין לי מושג מי זה, אני לא מכיר אותו. זה מדהים. כלומר, יושבים חכמי ארץ, בבבל אין ילד שלא יודע מי זה רב. לא לחינם נקרא שמו רב. ורשי ותוסות בכמה מקומות אומרים ששמו המקורי אבא. קראו לו אבא. אבל, אף על פי כן בסתמא דגמרא הוא תמיד מכונה רב. בסדר? זה לא מקרה, זה כמו רבי שהגמרא תזכיר אותו מיד. אבל בארץ ישראל לא יודעים מי זה. מי הוא זה ואי זהו? ושואל ריש לקיש את רבי יוחנן, מי זה? אבל תראו את התשובה של רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, ולא נהיר עליה, אתה לא זוכר לאותו תלמיד ששימש את רבי רבא, כלומר ששימש את רבנו הגדול, את רבי יהודה הנשיא, ורבי חייא, והאלוהים, כל אותם שנים ששימש אותו תלמיד בישיבה, אני שימשתי בעמידה, ומן גבר הוא גבר בחול. כלומר, יש כאן עדות מדהימה. ירושלמי לא תימצא עדות כזאת, אבל בבבלי, שבא רבי יוחנן, שהוא ללא ספק גדול המוראי ארץ ישראל, ירושלמי נאמר במקום אחד שרבי יוחנן חי 400 שנה, כאן אנחנו רואים שרבי יוחנן האמורה היה בבית מדרשו של, לא של רב, של רבי. רבי יוחנן אומר, אני הייתי צעיר התלמידים, רב היה כבר מהתלמידים הוותיקים יותר, והוא ישב במזרח, אני הייתי צריך לעמוד מאחורה כי לא נשאר לי מקום, נשאר פה מקודם על הכיסאות. אני הייתי צריך לעמוד, לי לא היה מקום. רב ישב במזרח. טוב, זה דבר מדהים, להגיד שרבי יוחנן האמורה היה בבית מדרשו. הרי אנחנו יודעים שרב יש לו פריבילגיה מאוד גדולה, כי רב תנא ופלי. במקום אחד נאמר שגם... לא, רבי חייא ודאי תנא. במקום אחד נאמר גם שמואל תנא ופלי. אבל בעצם יוצא מפה, וגם זה נאמר לדעת חלק מן הראשונים, שרבי יוחנן תנא ופלי, כי רבי יוחנן למד תורה בבית מדרשו של רבי. אמנם מהתלמידים הצעירים, אבל למד שם. והוא עצמו מכיר בגדלותו של רב, הוא אומר, אכן, בכיר תלמידיו של רבי היה רב. אלא שרב יורד לבבל, ופתאום מתחילות לעלות שמועות בבליות מבבל לארץ ישראל, עד כדי שריש לקיש, שהוא חכם ארץ ישראלי מובהק, לא יודע על מה מדובר. מדהים. סיפור מדהים על שני בתי המדרש שהתהוו בדור האמוראים בין ארץ ישראל לבין בבל. מיד פתח ריש לקיש ואמר, ברם זכור אותו איש לטוב שאמרו שמועה מפיו. כלומר, יש באמת אכן הלכות נוספות שלמדנו מפיו של רב. למשל, שמותה ושחותה כשרה שאי אפשר לשמותה שתעשה שחותה. מי שאתם זוכרים, אחד מחמשת הדברים שמפסידים את השחיטה, זה אם עיקור, נעקרו הסימנים ממקומה. אומר רבי יוחנן, אם אתה, אומר רבי ריש לקיש, סליחה, בשמו של רב, שאם אתה רואה שהסימנים נשחטו כהלכה, אלא שעכשיו הם שמותים מתוך הצבא, השחיטה ודאי קשרה. למה? כי אילו הם היו שמותים, אז אי אפשר היה לשחוט אותם.
ולכן אם אתה רואה שהשחיטה טובה, על כורחנו שהשחיטה הייתה לפני שהם נשמטו החוצה, וממילא השחיטה כשרה. רבי יוחנן, אחרי כל הכתרים האלה לרב, רבי יוחנן לא מקבל, ורבי יוחנן אומר, אי אפשר לסמוך על הדבר הזה, אלא יביא ויקיף. כלומר, מה זה להקיף? זה למדנו בסוף שבוע שעבר. תעשה חתך נוסף בקנה או בפשט, ותראה אם שני החתכים האלה דומים. אם הם דומים, סימן שחתך יכול להיעשות אחרי שחיטה, וממילא יכול להיות שהסימנים נעקרו לפני שחיטה והבהמה טרפה. אם החתכים לא דומים, על כורחנו שהשחיטה הראשונה נעשתה כדין לפני שהסימנים נעקרו. אמר רב נחמן, לא שנו אלא שלא תפס בסימנים, אבל תפס בסימנים ושחט, אפשר לשמותה שתעשה שחוטה. וזה כמובן מאוד הגיוני. מה הסברה לומר שאי אפשר לשמותה שתעשה שחוטה? זה משהו פרקטי, בסדר? זה לא משהו הלכתי. מה הסברה שאי אפשר לשמותה שתעשה שחוטה? מה? בדיוק. כדי לשחוט את הסימנים, אתה צריך שהסימן יהיה מתוח, אחרת לא תצליח לשחוט. הרי הסימן אמור להיות מתוח, הוא אמור להתאפס בלסת מלמעלה, ובקיבה או בריאה מלמטה, ואז הוא מתוח, ואז אתה יכול לשחוט אותו. אבל אם הוא נשמט החוצה, אז מה יקרה כשתשים את הסכין? הוא יברח לך, הוא ייפול. ולכן אומר רב נחמן, זה לא הכרחי, למה? כי אם השוחט תופס חזק ומותח את הסימן, אז הוא יכול לשחוט אותו. ולכן הכלל הזה שאמר רב שאי אפשר לשחוטה שתעשה שחוטה, מסתבר שהכלל הזה איננו נכון. יפה. מסיים את הגמרא את הדיון במשנתנו. המשנה אחרי שהיא מנתה, כזכור, 18 טרפות היו במשנה, חי טרפות, ואחרי שמנתה המשנה את כל ה-18, סיימה ואמרה, זה הכלל, כל שאין כמו החיה זה טרפה, וכל שלא יכולה לחיות. שואלת הגמרא, זה הכלל לעיתוי אימה, הרי כבר מנית את כל 18 הטרפות במשנה. תשובה אחת, לא תשובה אחת, אלא עונה הגמרא, לעיתוי שב שמייצה. זוכרים? שב שמייצה נתקלנו בהם כבר בתחילת הפרק, שבע שמועות מן האמוראים, דהיינו, החי טרפות של המשנה ממש לא מחייבות, ובוודאי שלפחות האמוראים יכולים היו להוסיף על 18 הטרפות, למשל את אותם שבע טרפות שראינו בתחילת הפרק. אם אמרת שאפשר להוסיף על הטרפות ואין בעיה, שואלת הגמרא את אותה שאלה גדולה שהזכרתי מקודם, אותה שאלה שהטרידה כבר את הרמב״ם ואת הרשב"א, והטרידה את הפוסקים לדורותיהם עד פוסקי זמני. מספרת הגמרא דווי יוסף רישב"א, רישב"א בארמית, צייד. היה אדם שזה היה המקצוע שלו, זה היה הפרנסה שלו, יוסף הצייד. דווי יוסף רישב"א, כמו כל אדם, צריך שיטת עבודה, בסדר? סימן מקצועי. מה היה הסימן המקצועי של דווי יוסף רישב"א? הוא מצא שיטה מאוד טובה להרוג את הבהמה במכה אחת, ביריית חץ אחת. מה הוא היה עושה? דווי יוסף רישב"א, מחו בגיד הנשיה וקעת לי. כלומר, הוא ידע לכוון חץ לגיד הנשה, והוא שם לב שהבהמה נפגעת מהחץ בגיד הנשה ומתה. ומתה. זה הורג אותה. טוב, היא כמובן לא מתה במקום, למה? כי אם ככה היא תהיה נבלה. אבל הוא ראה שהפגיעה הזאת היא פגיעה שבהמה לא מתאוששת ממנה. תוך יום, יומיים, שלושה היא תמות. וזה מאוד פשוט, זה דרך מאוד קלה לצוד אותה. מחו בגיד הנשיה. אתו לקמד רב יהודה בן בתירא. ומה הם רצו לומר לו? אתו לקמד רב יהודה בן בתירא ואמרו לו שמה? שנולדה עוד טרפה? שבהמה שנפגעה בגיד הנשה היא טרפה, כי הציידים, אנשי השטח שמכירים את בעלי החיים אומרים שאחרי פגיעה בגיד הנשה אי אפשר להתאושש, שבהמה ודאי תמות. אתו לקמד רב יהודה בן בתירא אמר לו, וכי להוסיף על הטרפות יש? אין לך אלא מה שמנו חכמים. וזו אותה קביעה מפורשת שכאמור התבססו עליה הרמב״ם והרשב"א בבואם לקבוע שכל דיני הטרפות היו מסורת חז"ל. עכשיו כאן זה חידוש גדול, כי רבי יהודה בן בתירא הוא גם חז"ל, הוא יכול היה לחדש, כמו שהמוראים חידשו את השם שמייצה, ככה רבי יהודה בן בתירא יכול היה לחדש שפגיעה בגיד הנשה היא טרפה. ואף על פי כן הוא אומר לא, לא, כנראה גם אותם שם שמייצה הן מסורות, הן שיטות שהתקבלו מדור לדור, אבל אם יבואו עכשיו הזואולוגים, או הביולוגים, או הציידים, ויגידו שפגיעה בגיד הנשה היא מטריפה, מי אמר? מי אמר? גם המציאות מוכיחה כדבריהם, הדבר הזה אינו מהווה טריפה. ועוד סיפור אחד אותו דבר, רב פאפה בר אבא רישב"א, עוד פעם אחד הציידים, קראו לו רב פאפה בר אבא, מחו בקוליה וקטלי, כלומר, זה מיומנות עוד יותר מורכבת, חץ לכליה. כך נמיו צדים את הבהמות. עד ולקמד רבי אבא, אמר לו, וכי להוסיף על הטרפות יש? אין לך אלא מה שמנו חכמים. אומרת הגמרא על שתי המסורות האלה והככה זינן דקמטה. כלומר, באים הציידים ומספרים שפגיעה בגיד הנשה, פגיעה בכליה, בהמה תמות. עונה הגמרא גמירי דאיברדרי ליה סמא חי. וזה דבר מדהים. כלומר,
הפוך קצת מכל הגישה הזאת שרצינו לומר, של הרמב״ם, של הרשב״א, של החזוניש, כל מה שדיברנו, לא? אומרת הגמרא, אין מצב. אי, אבל באו ועשו ניסוי מדעי, והניסוי המדעי הראה שבהמה עם פגיעה בכליה או בגיד הנשה לא תחיה. אומרת הגמרא, הניסוי המדעי לא נכון. כי אולי באמת אחרי הפגיעה בגיד הנשה או בכליה היא תמות, אבל אם תיקח אותה לווטרינר, היא תחלים. אם תיתן לה תרופות, היא תחלים. לעומת זאת, נקב בריאה לעולם לא יחלים, נקב בלב לעולם לא יחלים, וכן הלאה, זו הדרך. מדהים. כלומר, היה אפשר לומר, לא. לא, באמת יכול להיות שיש מכות מוות כאלה ואחרות שהורגות את הבהמה, אין הכי נעמי. אבל סמכות הטרפות היא סמכות חזל. הגמרא, וזה מה שהולך בכל הסוגיה, כלומר, פשטות המשפט שבכי יש לך להוסיף על הטרפות, אין לך אלא משהו מנו חכמים, זה אומר שזה עניין של סמכות. אין לך סמכות לחדש טרפות. אבל השורה האחרונה בגמרא אומרת לא. לא, כלומר, תיאורטית, אם תמצא מכה שאין לה תרופה ואין לה מזור, ורופא לא יכול לרפא אותה, אין החינמי, זה יהיה טרפה. אבל שתי המכות האלה שהזכרת, בגיד הנשה ובכליה, אפשר לחיות מזה. אפשר להתאושש. טוב, כאמור, שאלה מעניינת, והבאתי כבר את המקורות הרלוונטיים, ממש כאשר פתחנו את הפה. אנחנו עוברים למשנה הבאה. המשנה הבאה היא בעצם תמונת ראי למשנה הראשונה. המשנה הראשונה שפתחה את הפרק קבעה אלו טרפות בבהמה. המשנה הזאת, כאמור, היא תמונת ראי שקובעת אלו אינן טרפות בבהמה, וכמו שתשימו לב מיד, רבות מן ההלכות היא בעצם הרתק הפוך של מה שראינו במשנה הקודם. ואלו כשרות בבהמה, נקבע הגרגרת או שנסדקה. כלומר, ראינו במשנה הקודמת שמה זה טרפה? מה זה טרפה? נפסקה הגרגרת, כלומר שחתכו את רובה. כן, אומרת כאן המשנה שאם יש רק נקב בגרגרת או אפילו סדק, מה זה סדק? סדק זה מלמעלה למטה, לאורך. יש סדק בגרגרת או נקב בגרגרת, זה לא מטריף עד שלא תחסר רובה, צריכה עד שלא תחתך רובה, עד שלא תיפסק רובה. אבל כמו שכבר למדנו, עד כמה תחסר, כלומר זה נכון שנקב בקנה לא מטריף, אבל אם יש חיסרון, כלומר ממש חלק מן הקנה יצא החוצה, אז זה כן מטריף, עד כמה תחסר, רבן שמעון גמליאל אומר, עד קיסר האיטלקי. נפחתה הגולגולת ולא נקרב קרום של מוח. בסדר, אז עוד פעם, כבר ראינו במשנה שאם נקרב קרום המוח היא טרפה. אומרת המשנה כאן, דע לך שגם יש מכה מאוד חזקה, ולא עלינו הדבר הזה מצוי, מה זה מצוי? קרו דברים כאלה מעולם, בסדר שאנשים נפגעו פגיעת ראש קשה מאוד, אבל ברוך השם לא הגיע למוח. וממש חלק מהגולגולת יצא החוצה, נעיקר מהמקום, אבל הבן אדם המשיך לחיות. ולכן אם נפחתה הגולגולת אבל לא ניקב קרום של מוח, אז היא קשרה. ניקב הלב אבל לא לבית חללו, אמרנו הלב הוא שריר חזק מאוד, ולכן אם הנקב הוא לא נקב מפולש לבית החלל זה לא טרפה. נשברה השדרה אבל לא נפסק החוט שלה. נתלה הכבד ונשתער ממנה כזית, גם את זה כבר למדנו. ראינו שיש סתירה בין המשנה הזאת שאומרת כזית לבין המשנה הראשונה שאומרת כלשהו, מספיק שישר כלשהו מהכבד, אבל ככה או ככה אם נשאר מהכבד היא קשרה. נתלה הכבד ונשתער ממנה כזית, המסס ובית הכוסות שנקבו זה לתוך זה, כמו שאמרנו זה הקיבה הראשונה והשנייה, נקבו אחד לשני זה לא בעיה, רק אם נקבו החוצה. ניטל התחול, נטלו הכליות, ניטל לחי התחתון, נטלה האם שלה. מה זה אם? אם זה רחם. אם אתם זוכרים, דיברנו כבר על השלפוחית, שלדעת רשי ותוספות היא הרחם, וכאן זה נאמר בפירוש במשנה, שנטלה האם שלה, וחרותה בידי שמיים. חרותה בידי שמיים גם כבר הזכרנו, פגיעה מאוד מאוד משונה. חרותה אומר רשי מלשון יובש, כלומר זה איזשהו בהלה, בהמה שמעה רעש, נבהלה מאוד, עשתה מין איזה... מישהו פעם, כשלמדנו את זה, מישהו הזכיר, אמר, זה אולי סוג של אסתמה כזאת, התקף אסתמה. בסדר? זה, ככה הגמרא קוראת לזה. בכל מקרה, חרותה בידי שמיים היא לא טרפה. כלומר, אם זה קרה לה כתוצאה מאיזושהי בעלה כזאת, שיצרה לה פגיעה בריאות, היא לא טרפה. הגלודה, הגלודה זה איזושהי מחלת אור חמורה שהתקלף לה הרבה מהאור. רבי מאיר מכשיר, אומר, זה לא טרפה. החכמים פוסלים ואומרים שאם מתקלף ממנה האור, הרי היא טרפה. יפה. אומרת הגמרא איתמה. רבי יוחנן אמר, אלו טרפות דווקא. כלומר, מה שיש במשנה הקודמת, רק הם הטרפות. ורבי שמעון בן לקיש אמר, הפוך, אלו כשרות דווקא. כלומר, רק מה שנמנע במשנה שלנו שהוא לא טרפה, רק הוא כשר. עכשיו, מאיפה נובעת המחלוקת בין רבי יוחנן לריש לקיש? באמת מזה שהמשנה נראית קצת מיותרת. כאילו, כבר אמרת במשנה הקודמת, שאם נשבר חוט השדרה ונפסק החוט, אז היא טרפה.
אז למה אתה צריך להגיד כאן שאם לא נפסק החוט היא כשרה? כבר אמרת את זה במשנה הקודמת. ולכן נחלקים רבי יוחנן וריש לקיש, האם המשנה הקודמת היא בדווקא, וכל מה שלא נשנה במשנה הקודמת הוא כשר, או שהמשנה שלנו היא בדווקא, וכל מה שלא נשנה במשנה שלנו הוא טרף. עכשיו, על פניו המחלוקת קצת מתמיהה, למה? כי לפני רגע אמרנו בגמרא על הסיפה של המשנה הקודמת, שיש לנו, מה? יש זה הכלל, שבא לרבות עוד טרפות. אז למה היו נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש? ולכן הגמרא תצמצם את המחלוקת מרבי יוחנן לריש לקיש לטרפה מאוד ספציפית. איתמר, רבי יוחנן אמר אלו טרפות דווקא, ורבי שמעון לקיש אמר אלו כשרות דווקא, ומה יקם מפלגי מדי רב מתנה? דאמר רב מתנה, היי בוקה דאטמה, דשף מדוכתי טרפה. בוקה דאטמה, זה מה שהזכרנו לפני רגע, שלחתי גם תמונה מקודם, של עצם הירך. בוקה דאטמה היא עצם הירך, והשאלה, מה קורה כאשר עצם הירך יצא ממקומה? האם הדבר הזה מטריף או לא? רב מתנה אומר, בוקה דאטמה שיצא מהמקום, אכן טרפה. ובכן, נחלקו רבי יוחנן וריש לקיש, האם ההלכה הזאת של רב מתנה נכונה? רבי יוחנן אמר, אלו טרפות דווקא. כלומר, המשנה הקודמת מפרטת דווקא את הטרפות, כל מה שלא נמצא במשנה הקודמת, כאשר, אלא מאי, שבסוף המשנה הקודמת, תנה את כל הטרפות ותנה גם, זה הכלל. מה זה זה הכלל? אמרנו לפני רגע, זה מה שבא לרבות את כל מה שלא נזכר במשנה. וחזיה לרב מתנה דאטיה בזה הכלל. כלומר, גם בוקה דאטמה שיצא מהמקום זה דבר שהבהמה לא תשרוד, לא תחיה. ולכן מהמשנה הקודמת משמע שבוקה דאטמה אכן מטריף, זה נלמד בזה הכלל. וחזיה לרב מתנה דאטיה בזה הכלל, מה היא טעמה דדמיה לנטולי? כלומר, ראינו שיש כמה זנים של טרפות, ניקב, ניטל, אז גם בוקה דאטמה שיצא מהמקום זה כאילו ניטל לגמרי כל הירך שלה, וברור שבהמה שנחתך לה הירך היא טרפה. ממילא, תנה, אלו טרפות, הניו דטרפה, הדרב מתנה כשרה. כלומר, מה יוצא בסוף הסיבור? שרבי יוחנן חולק על רב מתנה. רבי יוחנן אומר, בוקה דאטמה שיצא מהמקום, כשרה. לכן, אמר רבי יוחנן, איך אני יודע שבוקה דאטמה כשרה? כי כל מה שכתוב במשנה הקודמת, אלו טרפות, רק הם הטרפות. כל דבר אחר יהיה קשר. כלומר, המשנה הקודמת היא המשנה הדווקאית, ואם בוקה דאטמה לא כתוב שם, אז זה לא נכון. היי תגיד, בוקה דאטמה יכול לבוא בזה הכלל. רבי יוחנן גם כן מבין שזה הכלל אמור לרבות עוד טרפות. מה שהוא התכוון לומר זה שזה הכלל אכן מרבה של שמייצה וכדומה, אבל הוא לא מרבה את בוקה דאטמה. כי בוקה דאטמה איננה טרפה ואין הלכה כדעת רב מתנה. כך עומד רבי יוחנן. שלגיש אמר הפוך. רבי שמעון מלגיש אמר, אלו כשרות דווקא תנא. אלו כשרות דווקא. תנא הטרפות, ותנא זה הכלל, וחזיה דרב מתנה, דלא אתיה בזה הכלל. כלומר, גם כשכתוב במשנה הקודמת זה הכלל, ואמרנו שזה מרבה שם שמייצה ועוד כל מיני דברים, זה לא מרבה בוקה דאטמה. למה? כי בוקה דאטמה לא דומה לשום דבר. זה לא נקב, זה לא חיסרון. רבי יוחנן אומר שזה דומה לניטל. כלומר, כאילו עקרו לה את הרגל. אבל ריש לקיש אומר, זה לא נכון, לא עקרו לה את הרגל. עצם הירך יצאה מהמקום, דשף מדוכתי, אבל לא עקרו לה את הרגל, ולכן מהמשנה הקודמת הייתי מגיע למסקנה שבוקה דאטמה, כשר או טרף, כשר, כי זה לא ניטל, זה לא ניקב, זה לא נחס... זה כלום. כלומר, על החשבון של ריש לקיש אומר, מהמשנה הקודמת אני מגיע למסקנה שבוקה דאטמה, דשף מדוכתי, כשר. אבל ריש לקיש רוצה לפסוק כן כמו רב מתנה, שטרף. לכן אומר ריש לקיש, אני קורא שוב, רב שמעון מלקיש אמר, אלו כשרות דווקא, תנו הטרפות ותנו זה הכלל, וחזיה דרב מתנה דלא אתיה בזה הכלל. מה היא טעמה? לאו לניקוב אידמיה, כלומר אין כאן חור, לא לפיסוק אידמיה, כמו חוט השדרה והקנה, ולנטול אינמי לא דמיה. אז אם אני אשאר רק עם המשנה הראשונה, יצא לי שבוקה דאטמה כשר, אבל רבי ריש לקיש סבור שבוקה דאטמה טרף כמו רב מתנה. לכן, תנו, אלו כשרות, כלומר, הנו דה כשרות, דווקא מה שנזכר בפירוש במשנתנו הוא כשר, דרב מתנה של בוקה דאטמה דשף מדוכתי, הוא באמת טרפה. ואם כן, כל המחלוקת של רבי יוחנן וריש לקיש, שאם המשנה הקודמת היא דווקא, או שמשנתנו היא דווקא, בעצם היא לא מחלוקת עקרונית, כי ברור לשניהם שלמשנה הקודמת יש זה הכלל, שבא לרבות גם טרפות נוספות. כל מה שנחלקו זה האם הלכה כרב מתנה של בוקה דאטמה, או אומרת הגמרא גופה, אמר רב מתנה, היי בוקה דאטמה דשף מדוכתי טרפה, ורבה אמר כשרה, ואיפסק ניווה טרפה, ואילכתה איפסק נמי כשרה,
עד דמתעקלה התעקולה. אז בתמונה ששלחתי אתם יכולים לראות שיש מחלוקת בין רש"י לרמב"ם, מה זה ניבי. ניבי הכוונה לאיזשהו גיד שמקיף את עצם הירך, השאלה על איזה גיד מדובר, תראו שם את רש"י ואת הרמב"ם. אבל יש לנו בעצם שלוש שיטות. רב מתנא סבור, עצם התזוזה של עצם הירך ממקומה זה טריפה. רב החולק עליו ואומר, אם היא רק זזה מהמקום זה לא טריפה. גם אנחנו מכירים את זה, זה פשוט ניתוח אורתופדי פשוט, מחזירים את זה למקום. אבל אם גם נקראו הגידים מסביב היא טריפה. דעה שלישית למסקנת הגמרא, וכך נפסק להלכה, שאפילו אם נקראו הגידים זה לא טריפה, דמתעקל איתקולי. מה זה דמתעקל איתקולי? שיש שם נמק. אם יש נמק במקום זה כבר באמת מאוד מסוכן, כי הנמק יכול להתפשט ובעצם להוביל למוות. לכן הדעה שנפסקה היא דעה מקלה ביותר. הדעה השלישית שאומרת עד דמתעקלה איתעקולה. יפה. אנחנו חוזרים למשנתנו. המשנה אמרה שאומנם נקב בקנה הנשימה, נקב בגרגרת לא מטריף, אבל אם יש חיסרון בגרגרת בשיעור של איסר, אזי זה מטריף. כמה זה איסר? כמה זה איסר? מטבע. מה הגודל? אף אחד לא יודע. יגיד לכם סוד, גם אני לא יודע. יגיד לכם עוד סוד, גם הגמרא בעצמה לא יודע. אומרת הגמרא, אמר זה אירי. אתון דלא מתחמי לכון שיעורה, שיעורי בדינר הקורדינה. וזה בעיה מובנה. החכמים, התנאים, מדברים בלשון אחת. איסר, בא זה אירי, ועשה את התרגיל שאני עשיתי עכשיו. ישב בכיתה, למדו את המשנה, אמר, מישהו פה ראה פעם איסר האיטלקי? שקט, ממה. הוא אומר, נכון, אף אחד מכם לא יודע מה זה. בצדק, כי פה בבבל אף אחד לא משתמש באיסר איטלקי. אז אתם תשתמשו בדינר הקורדינה, זה הדינר שנמצא בבבל. אומרת הגמרא, ומי שגם אין לו דינר הקורדינה, והווה כפשיטה זוטרתי, ומשתקח ביני פשיטי דפומפידיטה. כלומר, שוב, הגמרא נותנת סימנים כדי לדעת איך תזהה את המטבע הזה בגודל מודרני. אמר רבי חנה, פתוראה, ושוב, סיפור מדהים על מחשבת התלמוד, עוד פעם סיפור על רבי יוחנן. אמר רבי חנה פתורה, מה זה פתורה? שולחני, בנקאי, לא מנקאי, חלפן כספים. אמר רבי חנה פתורה, הוא חלפן הכספים, יושב כל היום מחליף מטבעות, אילה מיני הווקאי בר נפחה. מי זה בר נפחה? רבי יוחנן. בר נפחה בן הנפח, זה כינויו של רבי יוחנן. ומספר לנו רבי חנה פתורה, יום אחד אני יושב בשולחן שלי, בשולחן שלי מחליף כספים, פתאום אני רואה מי נכנס? רבי יוחנן, לכבודו מעצמו, נכנס אליי לסניף, לא האמנתי, איזה כבוד, רבי יוחנן הגיע. הוא בא מיני, דינר הקורדינה, לשער בטריפת ה... תראו מה זה, רבי יוחנן, גדול האמוראים, שכבר ראינו פעמיים, שהוא הבקיא הגדול בדיני טריפות, כאשר הוא היה צריך לשער קנה נשימה, הולך לחנות בעצמו, הולך לשולחני בעצמו, כדי לחפש דינה, כדי שיוכל לשער. מספר לנו רבי חנה פתורה, הוא בא אל מי קמי קמי. אני נורא התרגשתי. רבי יוחנן נכנס, באתי לעמוד ולא שבקני, לא נתני לעמוד, אמר לי שב בני, שב, אין בעלי אומנויות רשאים לעמוד מפני תלמידי חכמים בשעה שעסוקים במלאכתם. מדהים, מוסר לא נורמלי. ורבי יוחנן אתה באמצע העבודה. יש כאן מחלוקת בין הראשונים, האם רבי חנה פתורה היה שכיר, ואז אומר רבי יוחנן אתה לא יכול להפסיק בעבודה, זה גזל, אתה גוזל את המעסיק שלך, או שיכול להיות שרבי חנה פתורה היה עצמאי. ובכל זאת אומר לו רבי יוחנן, חבל על הזמן, חבל, לא באתי להפריע. באתי בסך הכל לבקש דינר לשער בו טרפות, אני מבקש, תשב, תמשיך לעבוד, לא צריך קפה, לא צריך שטיח אדום, לא צריך יומים, לא צריך שום דבר. תמשיך לעבוד, כל בסדר. אומרת הגמרא, ולא? ועד נען, מסכת ביקורים משנה מפורסמת, כל בעלי אומנויות עומדים מפניהם ושואלים בשלומם, אומרים לכנו אנשי מקום פלוני, בואכם בשלום. נו, תחשבו איזה ביטול מלוך הזה בירושלים. מגיעים מביאי הביקורים, כל החנויות נסגרות, יוצאים, עושים להם שירים, ריקודים, מברכים אותם, למה? הרי אמרת שמי שעובד, שיעבוד, שלא יצור באמצע העבודה. רבי יוחנן לא נבעל מפניהם, כלומר מביאי הביקורים באמת מפניהם עומדים, אבל מפני תלמידי חכמים אין עומדים. מסבירה הגמרא, אמר רבי יוסי ברבי אבין, בואו ראה כמה חביבה מצווה בשעתה, שהרי מפניהם עומדים, מפני תלמידי חכמים אין עומדים. כלומר, אותם אלה שמביאים את הביקורים חשובים יותר מתלמיד חכם. מי שעוסק במלאכתו לא יעמוד, לא יקום מפני תלמיד חכם, אבל כן יקום מפני עושי מצווה. מסיימת הגמרא ואומרת, לא בהכרח, יכול להיות שהחילוק הוא אחר, ממה הדילמה, כדי שלא תהיה נמצא מכשילן לעתיד לבוא. כלומר, באמת תלמיד חכם חשוב יותר מעוסקי מצווה. אז למה אומר רבי יוחנן שלא לקום מפני תלמיד חכם וכן לקום מפני עוסקי מצווה? ك
כדי שלא יהיה מכשלה לעתיד לבוא, כדי שירצו לבוא גם לשנה הבאה. סך הכל זה די טרטור להביא את הביקורים, את ההלוכה הגדולה לירושלים. רוצים להראות למביאי הביקורים שאנחנו בעדם, שאנחנו מפרגנים להם, שאנחנו שמחים בהם, ולכן כל בעלי המלאכות עוצרים בפני מביאי הביקורים, אבל אם נכנס רב, תלמיד חכם, אתה תמשיך לעבוד, והרב כבודו במקומו. עד כאן לערב, בעזרת השם, נמשיך.